לצד הפאנל המשפטי, תחילה הנה קטע קצר מתוך ראיון עם עמיחי שיקלי, שנפסר מלרוץ ברשימת הליכוד, ונשדר... לצערי, אני אומר את זה בכאב גדול. אין לי הרבה מאוד ציפיות מהשופט יצחק עמית. אני חושב שבעבר, ההחלטות שלו, גם בעניין של כסיף, גם בעניין של היבה יזבק, הוכיחו שיש לו נגיעה, נקרא לזה, פוליטית בהחלטות שלו, ולכן אין איזושהי הפתעה. שאני אבין, אתה מאשים שופט עליון במדינת ישראל, יו"ר ועדת הבחירות, שהוא שופט פוליטי? אני לא מאשים. אני בא ואומר דבר פשוט. אני בא ואומר, הוא ידע להילחם, כן? ואני מצוטט את דבריו על אותם זכויות יסוד חוקתיות, לבחור ולהיבחר, כן? שמונחות על כפות המאזניים. הוא ידע להילחם על זה בחירוף נפש, כשהיה מדובר במי ששיבחה והיללה את רוצח משפחת ארן סמיר קונטר, שאחר כך הצטרף לחיזבאללה, ואת דלאל מוגרבי. אז הוא ידע להילחם על זכויותיה, וכעת, כאשר יש פסיקת מחוזי חדה ברורה בהרכב של שלושה שופטים, כאן הוא אומר, ייקוב הדין את ההר, ושיקלי לא יוכל להיות חבר בכנסת ישראל. כאמור, הרעיון המלא אחרי שבע, ונאמר שלום לחברי הפאנל המשפטי, עורכי הדין דוד פורר, עמית בכר, ברוך שופחה מהחופשה, מירי פרידמן, עודד צבוראי ואורי אל נזרי. שלום לכולכם, מה שלומכם? רואים שחזרת מחופשה. מאיפה? מאיפה? לא, לפי השיזוף, תנחשו. משהו דרומי כזה? דווקא לא, באלטיטיוד הזה. ים התיכון. ים התיכון. בסוף. יפה. נחמד מאוד. בואו נדבר על הסיפור של עמיחי שיקלי ואחר כך על בלד. צבוראי, נתחיל איתך. אני חושב ש... קודם כל, אני מסתייג מאוד מההתייחסות לכבוד השופט יצחק עמית, כאל גורם פוליטי, מה שאנחנו שמענו גם בראיון של עמיחי שיקלי. אבל מעבר לכל, אני חושב שהוא הכניס לעצמו גול עצמי מפואר בכל ההתנהלות שלו. הרי במשך שנה הוא התנהג כמי שפרש מהעשייה בפועל. וכשהגיע המועד שסוף סוף החליטו להפריש אותו מהסיעה, הוא היה צריך לפעול לפי החוק, ותוך זמן נתון, קצר מאוד, פשוט להתפטר מהכנסת. הוא בחר במקום זה להגיש ערעור, אבל גם את זה הוא עשה בשיהוי של 49 ימים. נכון שלפי החוק יש לו 60 יום, אבל אתה רוצה למהר, כדי שאם זה לא ילך לך, 15 בספטמבר, אדוני, אתה אמור... אבל הוא פעל לפי החוק בעתירה הזאת. החוק מאפשר 60 יום להגשת ערעור, אבל החוק מנותק מההקשר הפוליטי הנוכחי. בהקשר הנוכחי, כשאנחנו בתקופת בחירות, היה לו מועד קצוב עד ה-15 ספטמבר, שאם זה לא מצליח לו, והוא לא יכול לרוץ בליכוד, אבל השופטי המחוזי כתבו לו בהחלטה, אני חושבת שההחלטה... הם לא כתבו לו את זה בהחלטה. מה שקרה שם, קראתי את ההחלטה של כבוד השופט עמית, הדברים מאוד ברורים. בבית המשפט המחוזי הם היו מוסמכים לדון בערעור שלו על השאלה אם הוא פרש או לא פרש. בית המשפט המחוזי הוא לא הסמכות להכריע בשאלה האם הוא התפטר מהכנסת בעקבות הפרישה, בסמוך לאחר או לא. אני חושבת שההחלטה... ואז הייעוץ המשפטי של הכנסת... הייעוץ המשפטי של הכנסת הביע דעה שאם הוא ימשוך את הערעור עכשיו, הייעוץ המשפטי של ועדת הכנסת, והתפטר תוך 4 ימים, זה בסדר, אבל הם הדגישו והם ביקשו גם להכניס את זה לפרוטוקול, שהם לא יכולים לחייב בפרשנות שלהם את הפרשנות של ועדת הבחירות המרכזית. אני חושבת שההחלטה של השופט עמית היא החלטה שגויה, היא הביאה לתוצאה אבסורדית, ואני אסביר למה. בשנת 2005-2006 פרשו ממפלגת העבודה שמעון פרס, דליה איציק וחיים רמון. מפלגת העבודה הגישה בג"ץ, בג"ץ דן בעניין ואמר שמטרת החוק... הם פרשו לקדימה. לקדימה, נכון. כן, אבל הם לא פעלו נגד הסיעה שלהם. נכון, ולכן בג"ץ אמר, אנחנו צריכים לדעת מה מטרת החוק. מה מטרת החוק? שחבר כנסת שמקבל מנדט מהבוחר לא ייקח את אותו מנדט ויפעל כנגד המצע של הסיעה, כנגד האידיאולוגיה של הסיעה, וכך יסכל את רצון הבוחר. במקרה הזה שיקלי הוא היחיד שדאג לבוחרים שלו. זאת אומרת, הוא היחיד מכל חברי סיעתו שלא פעל כנגד הבוחר, נשאר נאמן לבוחרים שלו, הוא לא הפר את ההבטחה, ולכן אבל... בעצם... רגע, מה... עודד. אני רוצה לחדד את הנקודה הזאת. בעצם כשהשופט עמית אומר, גם אם אפשר להגיד שזה בסמוך, מבחינה מהותית הוא פעל כנגד סיעתו. אבל אני אומרת שהשופט עמית בזה טעה,
כי שיקלי לא פעל כנגד הבוחר, הסיעה שלו בעצם פעלה כנגד הבוחר. אז זה גם היריבים שלו לא חלוקים, שבעצם הוא היחיד שנשאר בימינה. לא, אבל ימינה... למעשה החוק לא בא להגיד. ימינה, רמון, דליה איציק, שמעון פרס ז"ל, קודם כל הם התמודדו בבחירות, קיבלו קולות. לא משנה, רגע, בכר, אני רוצה... שיקלי קיבל את המנדט שלו מבנט. עורך דין בכר, ולכן הדיון... רגע, רגע. אני אסביר לך. כן. החוק בא להגן על סיכול רצון הבוחר, ואומר לקחת קולות של בוחרים ולפעול כנגדם. שיקלי יחיד שלא עשה את זה. החוק בא, רגע, החוק נועד למנוע את תופעת העריקים ולשמור על משטר, וזה חברי הכנסת קבעו, לא המערכת המשפטית סו קולד. חברי הכנסת החליטו, בצדק אגב, שתופעת עריקים שהייתה בוטה בשנות ה-80, תרגילים מסריחים, יצאו בשיקול. אבל למה היא לא טובה? רגע. למה? ולכן, אז הוא, זה שיש לו אידיאולוגיה, והוא טוען, זה טענה... לא. בואו נעשה הפרדה. במפורש, הוא אמר, הטענה שהסיעה התרחקה משיקלי ולא שיקלי מהסיעה, הטענה פוליטית. היא טענה פוליטית, ומי שבדמוקרטיה פרלמנטרית מייצג את דעת הסיעה, זאת הסיעה. ולכן, גם אם הטיעון הזה פוליטי, חברים, הטיעון הזה משפטי, החוק הזה, יש דברים, אתה אומר, אתה יכול... הרי חוק, הנה עובדה שיושבים פה חמישה משפטנים ומפרשים את החוק בצורה שונה. נכון, אפשר לפעמים, אתה צודק. אז אני אומרת שחוק זה לא תורה מסיני. לא, זה לא תורה מסיני. גם תורה מסיני מפורשת בצורה שונה. איילה, זה לא תורה מסיני. לא, רק שנייה, אני אגיע לנקודה החשובה לציבור. החוק הוא תורה מסיני, אבל את התורה מפרשים. מפרשים, בדיוק, הכל מפרשים. אז אם זה ניתן לפרשנות, זה אומר שזה יכול להיות כך וזה יכול להיות אחר. זה תמיד. אז אם המהות של הדבר היא ששיקלי הלך עם אופן מסוים של אידיאולוגיה מסוימת לבוחרים והאנשה, וראשי המפלגה שלו הם שהפרו את הבטחת הבוחר. אבל זאת לא הבוחר. הבעיה, הבעיה היא במועד ההתפטרות שלו מהכנסת. לא, אתה מדבר איתי על... אחרי הפרישה... אתה מדבר איתי על מאות. נכון. אתה מדבר איתי על מאות ואני מדברת איתך על מהות. נכון. החוק נועד שאנשים מנוולים, נכון, שינצלו, יתפסו את רמפ, ייכנסו, נכון, ואז נכון. יקבלו טובת הנאה, ובגלל טובת ההנאה הזאת הם ישנו את דעתם וילכו ויגדו. לא לאנשים כמו שיקלי, החוק נראה. רגע, אוקיי, כן. אחד ועוד אחד זה שתיים. שבע. במשפטים אין כזה. כל מי שיושב כאן מסביב לשולחן יכול לטעון באותו להט ואותה מידה של שכנוע לצד האחד. כן. ולצד האחר, אפשר להגיד, התקופה שקצובה להגשת ערעור לא צריכה להימנות, כי ברור שצריך לממש את זכות הערעור. ואפשר להגיד, לא, נכון שיש את התקופה להגיש ערעור, אבל אם אתה רוצה שזה יהיה בסמוך, תגיש ערעור אחרי יומיים. ואז אפשר להכניס את כל השיקולים האחרים מצד אחד את ה... חברים שלושה נושאים. אני בטוחה שעוד ידונו. דבר אחד, אני מסכימה, אני בעד לכבד את השופט. כן, השיקולים המשפטיים. אני בעד לכבד את השופט. במיוחד של חברי כנסת. גם של שיקלי שהוא עדיין חבר כנסת. ולא רק הוא, כבר לא. צודק, נכון. לא, גם לא חבר כנסת. אבל הוא מנהיג ציבור. הוא רואה את עצמו כמנהיג ציבור. לבוא ולהפוך את השופט עמית לשופט פוליטי, זה לא רק שזה שקר, זה גם מתקפה בלתי ראויה ומסוכנת. חברים, בואו. רגע, לא, הוא אישים פה זה, אמר שזה שקר, רגע. אני לא חושב שהשופט עמית פועל משיקולים פוליטיים, אבל כשאומר פה עמית בכר שזה שקר, זה סימן שאתה יודע את צפונות ליבו של השופט עמית. אני איך אתה יודע מה יש בליבו? תודה, אתם לא תשתלטו על הזמן. אתם שופטים מקצועיים, אתם מכבד אותם. עמית, חברים, בואו. אתה רוצה להתייחס לזה בנקודה ב-10 שניות. כן, כל עוד שלא חלף מועד הערעור, לבוא ולהגיד שהוא אמור כבר לפרוש, זה הרי סותר את החוק עצמו שקובע את מועד הערעור. כל עוד שהוא עשה את זה בזמן הזה, ובהתאם לדעה הזאת גם התקבלה... כן, היא גם התקבלה על ידי הכנסת עצמה, על ידי השופטים. כשאנחנו רואים את השופט עמית פתאום עושה איזשהו מהלך משפטי קיצוני, ובעצם מבטל את האפשרות של המועדי ערעור בהחלטה שיפוטית, זה דבר מאוד חמור. הנה, שמענו חמש דעות, יצא לי מזה סלט ירקות. מפואר בראש. מילה אחת. הקונספירטיבים טוענים שבעליון נפסלו גם את שיקלי וגם את בלט כדי לעזור לכל הכוחות. יאללה. מילה אחת על קמיסה. מישהו יודע מה קורה עם זה? למה היועצת עוד לא קבעה שצריך לחקור את האירוע הזה? דום שתיקה. צרצרים. אף אחד לא... מטריד? מאוד. תבדקו, אולי הוא המציא סיפור זדוני. צריך לשחוט אותו, לא? להרוג אותו. חס וחלילה, מטאפורה. אוי ובוי, אלוהים. חייבים לשחוט כל אחד. לא, אם הוא המציא, זה חמור מאוד. היא לא הציעה סכום כספי תמורת הרצח, זה לא כזה חמור. לא, 100,000 דולר, לא. צריך, זה דבר גרוע.
מאוד. אבל צריך לבדוק, מינימום. תזמין אותו, תעשה לו זה. גם את פרשת השערות מסמסם. לא יודעת, שם הייתה בדיקה וחקירה, שם אני עושה הפרדה, אני לא מתערבת בחקירה הזאת. מי שרציני, הוא היה יכול ללכת ולהגיש תלונה, הוא עשה את זה באמצעות מידע מודיעיני. תגיד לי, זה לא מטריד אותך, עמית בכר, עורך דין עמית בכר, איך התהפכתם על ליברמן ב-180 מעלות? איך קרה לכם? קחו אותי לנגיחות. מה זה התהפכנו? קחו אותי לנגיחות. הוא ניגש להגיש תלונה, קמיסה? הוא לא רוצה להגיש תלונה. אתה לא רוצה שיבדקו? אני רוצה שיבדקו. אתה רוצה שיבדקו? תגיד לי, במה אתה מתעסק? בתלונה? אתה מתעסק בתלונה? אני. או מתעסק בדבר המוזר הזה? לי זה נראה כמו בלון. אבל צריך לבדוק, אני מסכים. איך זה נראה לך? זה נשמע לי. מה, אתה משפטן או חוזה? אני אסביר לך למה. יש לי כבר קוסם אחד בתוכנית. גם דוד שמחייך וגם אני יכול להיות שיש חקירה בסבויה. אני אסביר לך למה. לא, בדקנו. גם דוד, גם אני וגם עודד. בדקנו הכל. חמישתנו, שמגיע אלינו לקוח. אליי זה כאן, בטוח שלכולנו קרה. טוב, אתה לא... עם ראיות לעבירות. עמית, אתה רוצה להשתמש. היית שבועיים בחופש, בסדר. זה לא אומר שנשתלט על כל השידור היום. בכל הכבוד. אתה רצית לדבר על ערוץ 14? לא. אז מי הציע פה את ערוץ 14? אפשר לדבר על ערוץ 14. האמת שאני אשם. אז אמרה לי לני, הסבורה היא הציעה. את ערוץ 14 לא אני הצעתי. אוקיי. משפט גם, קצר, יש לנו המון נושאים לדבר עליהם. מדרון חלקלק. תסביר, לא כל אחד מה... בואו נחליט שאם ערוץ תקשורת מעביר מידע מסוים בהשקפת עולם מסוימת, אז פוסלים אותו, אז אנחנו נהיה במצב שבו אנחנו פוסלים את כולם. כמו שאמרנו קודם, אני עוד פעם גם חושב שדרך אגב, ההחלטה של השופט עמית בהחלטות, גם של היועצת המשפטית, הן החלטות פוליטיות, לא בגלל שהן פוליטיות במובן השלילי של המילה, אלא אנחנו בני אדם, ומי שחושב שעכשיו אנחנו נצליח לנתק את הבן אדם מההחלטות המקצועיות בעניינים המשפטיים, טועה. כל המערכת היא מערכת שהיא בנויה מבני אדם, ולכן מטבע הדברים היא גם פוליטית. אוקיי, אותו דבר בתקשורת. זאת האתגר של השופט כל ימי חייו משחר ההיסטוריה, לנתק, וזה לא תמיד כאן. לא מסוגל, כי הוא לא יכול. אם יש לך דעה מיסטית ראש ממשלה חליפי בממשלת מעבר, שמנסה לסתום פיות של ביקורת על ידי לנסות לסגור ערוץ תקשורת, זה צעד אנטי דמוקרטי ורודני. כן, מירי, אני נגד סגירה לחלוטין, אבל העתירה היא לא לסגור. לא, היא לא לסגור. העתירה היא לא לסגור. לשנות את הייעוד. להגדיר ויכוח. לא, זה לא לסתמפיות, זה לא העתירה. העתירה היא להגדיר שמשדרים תעמולה, הסיכויים שלה... אתה קראת מה הוא כתב בבקשה? יש שם, הוא ציטט איך, יש שם לפיד והיפוכו. זה מציק לו שאומרים לפיד והיפוכו. הוא נעלב, אז הוא מנסה... אני לא הגשתי את העתירה, ואני לא חלק. אני אומר שהיא לא עתירה לסגור, זה הכל. חלק מביקורת היא גם בהומור. היינו רוצים שלראש ממשלה שהוא לא ייכנס לפני אלא שיהיה רגוע, יש לו אתגרים גדולים, ואם יש כלי תקשורת שמבקר אותו, לא צריך לעשות פעולות בקשר לזה. ואם רוצים לצבוע כלי... בימים שיש משפט נגד ראש ממשלה שכיהן על משהו שהיה סיכור... על אוהי דענות חריגה מגלי תקשורת. דענות חריגה, אפילו בסוף לא מצאו סיכור. משהו תקדים. כל הנושא הזה של פוליטיקה ותקשורת זה נושא... ואם מסתכלים, אם מסתכלים... אחד הדברים הגדולים בדמוקרטיה שתקשורת לא מוכנה לחקיקה, כדי שלא תהיה התערבות כזאת. אם מסתכלים על כלי תקשורת, מסתכלים על כל מיני עיתונים כתובים או ערוצי טלוויזיה, יש להם אג'נדה פוליטית לא בחצי שנה, שנה, אלא 20 שנה, 30 שנה. מסתכלים על עיתונים שמקדמים... כי מי שהחליט זה בית המשפט. מי שצריך להכריע זה בית המשפט. אבל מאיפה הפאניקה? למה הוא בפאניקה? למה הפאניקה? אתה יודע, דוד, אני לא יודע מה זה פאניקה. אתה יודע שערוץ תקשורת יש תנאי רישיון. למה ראש ממשלה בפאניקה? לא לדבר ביחד. לא לדבר ביחד. הזמנתי אותך, מר נזרי, שתספר לנו על חוויה שעברת. בקצרה, בדקה וחצי. בדקה. טוב, אחרי מסע ומתן ארוך, אחרי שכבר הכנסנו אנשי מקצוע מטעמנו לנכס, לצורך ההשכרה של הנכס, אנחנו ניהלנו מגעים שלמים עם המתווך. אתה ומשפחתך. אני ומשפחתי, עם שני ילדיי קטנים. לא צריך לשמות אבל של הבעלים. הגענו לנכס בגלל שהעורך דין שלו נמצא בחול, ללחוץ את היד ולסגור את החוזה בלחיצת יד. לחצנו ידיים אחרי עוד פעם מסע ומתן ארוך, אחרי שכבר עשינו שיפוץ מטעמנו גם במקום מבחינת הכנת הקרקע למעבר. קנינו דברים, הכל. ואז הוא הודיע לי שבעקבות הבעלים של הנכס, אחרי שהוא כבר לחץ את היד... של בית פרטי, אנחנו נכס כאילו עכשיו, למגורים, לך ולמשפחתך. נכס למגורים, וילה בקרמי יוסף, משהו גם מאוד נדיר שקשה למצוא. מצאנו הכל בסדר, סגרנו הכל, היה נפלא.
נינו ממש חברים, הוא עובד במייקרוסופט ישראל, והוא סיפר על הערכים של החברה, והזמין אותי גם לבוא לחברה. אוקיי, תתקדם. פתאום אני מקבל שיחת טלפון מהמתווך, תשמע, לאור העובדה שאתה עוזר לנתניהו להיבחר, לאור העובדה שאתה עורך דין שלו, אנחנו, של בני משפחתו, אנחנו החלטנו... לא עורך דין שלו, עורך דין של בני משפחתו. כן, בוא נעשה את החלטנו שאתה, עוד פעם, אני אומר משהו... כן, עכשיו, החלטנו זה לא הדבר כל כך מפורסם, זה מפתיע שזה לא... זה פורסם פה ושם, אבל בכל מקרה, בשורה האחרונה, בגלל הדבר הזה, והקשר שלך, הקשר שלך למשפחת נתניהו, החלטנו שאי אפשר להזכיר לך את הנכס. זו השורה האחרונה. זהו, אנחנו היינו באלה מוחלט, הילדים כבר נפרדו. מה אתה מתכוון לעשות? כמובן לתבוע, זה במישור האישי, במישור הציבורי, אני חושב שזה משהו שאנחנו צריכים לתת אליו את הדעת, כי השנאה נראה לי חצתה כבר למקומות שאסור לה להגיע אליהם. אוקיי. שאלת על מה רציתי לדבר, אני חשבתי שמעניין לדבר על האישור של היועצת המשפטית. לא, זה בסדר. האישור של היועצת המשפטית לממשלה, לאשר את ההסכם עם לבנון, בקשר לטריטוריה הימית, ללא פנייה לכנסת. זה דבר מאוד מעניין, גם ויזווי המשפט הבינלאומי וחוק יסוד, יסוד משאל עם. יש דעות של מלומדים שחוק יסוד משאל עם לא חל על זה ולא צריך שיחול, משום שהמשפט העשרי לא חל בטריטוריה הימית. זה מים כלכליים ולא מים טריטוריאליים. נכון, יש עתירה לבגץ מעניינת ששווה לעקוב אחריה, אבל האספקט האחר המעניין הוא שמדובר בממשלת מעבר, ומדובר בהסכם שיעשה שינוי טריטוריאלי. שכבר נסראללה מבסוט ממנו ואנחנו דואגים בגלל זה. אני יכול רק להניח שכפי שהיועמ"שית אישרה את מינוי הרמטכ"ל מטעמים של חירום וביטחון וכולי, יכול להיות שיש לה חוות דעת שגם פה יש דחיפות מיוחדת, אבל אם לא, זה מאוד מעניין. חצי דקה לסיום. טוב, זה שערורייתי, בוא נגיד, זה לא בתחום המשפטי, אבל זה שערורייתי. ראש ממשלת מעבר חלופי, דקה וחצי לפני בחירות, רוצה לקבל איזו החלטה גורלית, מהותית, משמעותית, מין מכתב בחירות. זה ניצול ציני של המעמד שלו. זה נשמע לי שערורייתי. לא יודעים על זה מספיק. קודם כל, זה מים כלכליים, ולכן לא צריך משאל עם, זה ברור. השאלה רק אם זה אישור של הכנסת, ויש החרגה בפסיקה הרבה מאוד שנים לעניינים של חוץ וביטחון. דקה וחצי לפני בחירות. תודה. השאלה אם יש חוות הדעת שלה. השאלה אם יש דחיפות, אם יש חוות דעת. דחיפות זה עניין של הגדרה. כמו השיח המשפחתי שעשינו פה. אמורה להיות פה חוות דעת. תודה, חברים, תודה. נגמר לנו הזמן. תודה רבה לכם. עד כאן השעה הראשונה שלנו כאן.